אנחנו נתחיל ב... אני בחוץ, מדבר. שלום. הלו. הלו. קר לי. קר, אבל אנחנו נתחמם. בכל אנחנו... שומעים פה איזה פרק. תעשה צמצם שהוא זה. אתה יודע. אני פה 15, לא? 15. איזה פרק, בוא תשתפר. פרק מצחיק. עכשיו אנחנו נוסעים בטיול. הוא לא יכול עכשיו להיכנס לך. ומעסיקים מדריך, שידריך אותנו בטיול, ולא מוצאים אותו. ומסתדרים בלעדיו בסוף. נראה לי שיש פה כזה. זה יכול להיות מצחיק. כן. מצחיק, קורה. הייתי כבר בתפקיד. כבר משחק את התפקיד. תאמין לי. מה אתה לוחץ? מה אתה מחוטס? מיקרופון, משהו. תאמין לי, הטכנולוגיה הזאת. פינג'ן באתר של הצי, איפה שכל האוכל והזה. זה, קמנו מוקדם מאוד בבוקר, שתינו קפה, וזהו, עכשיו מה שנשאר זה כיוונים אחרונים. סתם, סתם, תאמיני, סתם. מה אתה אומר, אלפד? לא סתם? אבל. חבל שזה סתם, אתה יודע, סתם.